שמי יאיר בן חור, אני כותב שירים בערך מגיל 12, עד עכשיו כמובן. התחלתי את כתיבת השירים די במקרה, כלומר, התחלתי לכתוב יומן בגיל 10, עד שבאיזשהו שלב זה נמאס לי, ושלבתי בו שירים, את היומן הזנחתי וזנחתי, והשירים נשארו עד היום. אני עורך לשון במקצועי, אני מנקד, והיום מגדירים אותי גם משורר. אני לא מגדיר את עצמי משורר, אני כותב שירים. איך אני כותב שירים? שירה זה לא מקצוע, לדעתי. שירה זה לא פרנסה, זה לא מקצוע, וזה לא משהו שחובה עליך לעשות. אין לך בוס שאומר לך, תכתוב עכשיו שיר בנושא זה, בנושא הזה. שירה זה הרגשה. שירה זה מה שאתה מרגיש בפנים, זה צורך. אתה מרגיש צורך לכתוב שיר. לפעמים הצורך הזה הוא לא ברור, לפעמים הצורך הזה איננו, ואז יש תקופה של יובש. ולפעמים הצורך הזה הוא כל כך חזק שאתה כותב 4-5 ואפילו 10 שירים ביום. לכן זה לא משהו שקופים עליך או שאומרים לך לעשות או שיש לך מישהו שאומר לך. שירה זה צורך, אתה מרגיש צורך לכתוב שיר, וכשאתה כותב את השיר זה עושה לך הרגשה מעולה. הכתיבה באה לי די בקלות. אני זורם, הכתיבה אצלי, אני לא יודע איך זה אצל אחרים, אצלי הכתיבה באה מתוך השיר. כלומר, יש לי רעיון לשיר, או עולה לי איזושהי מילה או רצף של מילים, ומזה אני זורם עם השיר. כלומר, השיר מכתיב את עצמו. אני לא אומר לשיר מה לכתוב. לפעמים אני מתחיל שיר, אני לא יודע איך הוא מסתיים, והוא מסתיים בדרך שמפתיעה אפילו אותי. כי השיר מכתיב אותי, לא אני אותו. הרבה פעמים אני כותב שיר ואני לא יודע לאן הוא מוביל. ובסיום הכתיבה אני פתאום קולט מה כתבתי, וזה מפתיע אותי לפעמים, כי זה לא מה שהתכוונתי או לא מה שרציתי, אבל ככה זה השיר מכתיב את עצמו. ממה אני מושפע? אני חושב שאני מושפע מהיהדות, מכל מה שקשור ליהדות, מהתנ"ך, המקרא, מהמשנה, מהתלמוד. יש לי הרבה רמזים בשירים שלי שנוגעים ליהדות. אפילו יש כמה שירים, אפילו שקראתי לכמה אנשים, שהם שמו לב שיש שם רמזים ואני אפילו לא שמתי לב, כי השיר מוליך אותי, לא אני אותו. אני מאוד מושפע מהיהדות, אני מושפע ממשוררים גדולים, דוגמת לאה גולדברג, דוגמת יהודה עמיחי, אלתרמן. הם משוררים, אני כותב שירים. אני אשמח לקרוא בפניכם שני שירים שנמצאים בתוך ספר השירים החדש שלי, תחילת הזריעה, שיצא בהוצאת פיוטית בשנת 2013. השיר הראשון נקרא נספח. כשדיברתי לעצמי אתמול בלילה, לא ידעתי עם מי יש לי עסק. האוויר היה הלום שיחר. החיים הוציאו מעצמם כל חשק, וראיתי. אני מדבר עם עצמי המתעלם ממני. ומעצמה נרדמה המיטה. שיר נוסף שאקרא הוא לא כל ענן. לא כל ענן מוריד גשמיו ביום חורף גשום וקר. ערפילים אפורים שתים בשמיו כאורח לא רצוי ולא מוכר. לא כל טיפה סוערת בימה, כשסופה משתוללת באוויר. לפעמים היא נפש תאומה לחום הגוף המתקרר להחביר. לפעמים עננים פוסקים משיותם, עומדים מלכת ומורדים. הטיפות חושפות את הלב המיותם, של כל בעלי החיים השורדים. לפעמים לא קל להישתף עם הזרם, במפל של רכב ואשמה, כששואלים לחודים בקרם, והטלה הרך מוקף חומה. לא כל ענן מוריד גשמיו, לא כל שכן האדם.